אתה, עכשיו, אם זה בן אדם שהוא חשוב, אתה רוצה לקבל ייעוץ, בדרך כלל ייעוץ עולה כסף. כי יש כמעט זה יועצים. זאת אומרת, אתה אומר, אני לא אגזול את זמנו של המייעץ, וגם אני לא, כי אתה הופך לבעיה של גזל. כי אם אתה יודע שאתה לוקח מבן אדם עכשיו ייעוץ, ואתה לא משלם לו על זה, אז אתה נמצא בגזל. זאת אומרת, דיברנו על הבעיה ורבה ששניהם חלמו את אותו חלום. זאת אומרת, אותו חלום בדיוק, וזה הוא חלם לו לטובה, וזה לרעה, וכל מה שהוא אמר לזה ואמר לזה, שניהם קרו, וזה אותו חלום. אבא יבר אבא זה שני גדולים בתנאים, אז הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו דרך הגמרא, שהכל נמצא בפה ובכסף. כי למה? עכשיו, עם אישה, אנחנו אומרים, אל תרבה שיחה עם האישה, דוגמה. זאת אומרת, למה? כי אישה, 99% של דיבור ירדו לעולם, היא לקחה את הכל לאישה. למה? כי היא באה לתקן את החטא הנורא שלה, שהוא בעצם היה בדיבור, ששכנעה והשתכנעה, ולא משנה, ולכן היא באה לפה, אבל היא הייתה צריכה לדבר בקדושה. ואם אישה הופכת את כל הדיבור שלה לקדושה ולדברים טובים, היא מתקנת את העולם באותו רגע, זה נשים צדקניות. אומרים לגבר, מה זה אל תרבה שיחה עם האישה? תבינו רגע, שאחד הבעיות הגדולות שנמצאות בין בני זוג, שהם מרבים בשיחה בינם לבין עצמם. אתם יודעים, יש בטבע כל מיני חיות, והחיה או ציפור או עוף, ויש אותה חיה, אותו עוף, יש שני סוגי של עופות, אחד העורב ואחד היונה. עכשיו, מה הקשר לעניין ש... כי העורב נשלח כשרוצים לצאת מאזור, רוצים לראות אם הארץ הזאת התארגנה, אז הוא שלח את העורב, נהיה שם מה שהיה, ואז הוא שולח את היונה, והיונה חוזרת עם עלי טרף זית בפיה, וגם יש לנו יונה שהוא נקרא יונה הנביא, ויש קשר בין הדברים. אבל העניין הוא של השיחה הזאת שנמצאת ב... עם היונה, זאת אומרת, הרעיון שאני רוצה להביא על היונה, זה שתראו, למה הקדוש ברוך שלח דווקא את היונה? אתם יודעים שבטבע יון ויונה הם לא נפרדים לעולם. לעולם. זאת אומרת, זה זוג קבוע לנצח. ונאמנים זה לזה. אבל איך בנוי? וכשרוצה היום לברך מישהו, או להגיד, לספר משהו טוב על זוג של איש ואישה, אתה אומר, תראה איך הם חיים כמו זוג יונים. זו מילה מקובלת, נכון? זוג יונים. מה אתה רואה בדמיון שלך? מה זה זוג יונים? אם תלך לקן של היונים, אתה אף פעם, הקן זה הבית, אתה אף פעם לא תראה את שניהם דוגרים על, על הגוזלים. זה בא, זאת יוצאת. זאת בא, זה יוצא. מוסר ההשכל, בית שחיים בו זוג כמו זוג יונים, זה שכשהיא באה, הוא יוצא. וככה אין ריבים, אין ויכוחים, אין דיבורים. וגבר ידבר עם אישה, הרי אם היא מאדים והוא מנוגה, היא מוח של אישה וזה מוח של גבר.